שלום לנשיא בורסת היהלומים הישראלית שמואל שניצר. שבוע היהלומים הישראלי בניו יורק הסתיים, ואנו לקראת שבוע היהלומים שהתקיים בישראל בחודש פברואר. מה תוכל לספר לנו על האתגרים והקשיים באירועים הללו? בוקר טוב. חזרנו רק לפני יומיים-שלושה מניו יורק, משבוע היהלומים הישראלי. להערכתי היה שבוע מאוד מוצלח. הפלוס הגדול הוא בשבוע ניו יורק, אם נשווה דוגמה לתערוכת וגאס. כל יהלומן ויהלומן יכול לקחת חלק בתערוכה הזאת, בעיקר מבחינת עלות כספית. לא עולה דבר. אין שום, הבורסה או הבורסה בניו יורק, הבורסה שלנו לא גובה דבר על ההשתתפות, ככה שגם יהלומן קטן, בינוני וכך הלאה, יכולים לקחת חלק, להציג את הסחורה שלהם, לעשות עסקאות וכך הלאה. החשיפה הזאת היא פנטסטית, כל יהלומן יכול ליצור קשרים, ואני בטוח שאכן נוצרים הקשרים האלה. וגם בתערוכה הזאת, אני יודע שהייתה נוכחות עצומה, הן של יהלומנים מארצות הברית, חברי בורסה ושאינם חברי בורסה, הן ישראלים, תערוכה מוצלחת ביותר, ואני חושב שזו מסורת שצריך להקפיד ולקיים אותה גם בעתיד. מה ייחד את שבוע היהלומים הישראלי שהתקיים בחודש פברואר בבורסת היהלומים? קודם כל אני חושב שזה חידוש מצוין, שנוסף לאמריקאים ואלינו, מכניסים גם את הבלגים, חידוש טוב. יותר מציגים, יותר קניינים, יותר תנועה, יותר אקשן, מצוין לכולם. דבר ראשון. עכשיו, אני חושב שהשבוע הזה, היות ואנחנו מרחיבים אותו, והיות ואנחנו נשמור על כל האלמנטים הטובים שהכנסנו כאן בשבועות הקניינים הקודמים, אני מצפה שיהיה שבוע מאוד מוצלח, עם נוכחות גדולה. נקווה רק שהעסק יהיה סביר, ואז אני חושב ש-the sky is the limit. השבוע אצלנו הוא עם פוטנציאל הגדול ביותר מבחינת כל השבועות קניינים שנערכים. כיצד השפיעו אירועי הקיץ האחרון על בורסת היהלומים הישראלית? תראי, אני אישית כבר מ-1972 בעסק. תעשי חשבון, זה למעלה מ-40 שנה. ראיתי כבר משברים ביטחוניים שהיו במשך השנים האלה. לצערנו, זו לא הפעם האחרונה, אני חושש. עם כל האופטימיות שמנסים לאחוז, אבל זו לא הפעם האחרונה. משברים היו ויהיו. אנחנו חייבים לחיות עם המצב הביטחוני הנתון. אבל סך הכל אני חושב שגם בזמן הכי גרוע של המשבר הגיעו קניינים לארץ, וההוכחה הטובה ביותר לאטרקציה של המרכז שלנו הוא שכעסו מאוד שביטלנו את שבוע הקניינים שנערך שבוע אחרי שוך הקרבות. בואו נקווה שלא נראה הרבה אירועים מסוג זה, אבל גם כשזה קיים אנחנו יודעים איך להתגבר על כך. אם תוכל להתייחס בבקשה לנושא מצוקת האשראי העולמי ובישראל בפרט. הבנקים, כל אחד מסיבותיו החליטו להקטין את האשראי לענף היהלומים. חלק מהם, לצערי הרב, בנק אחד מוביל בבלגיה, ובנק מוביל גם אצלנו בארץ, החליטו בכלל לחסל את הפעילות שלהם בענף, דבר שאנחנו בפירוש מגנים וקשה לנו לקבל אותו. לא בטוח מה נעשה בעולם, אבל אני יודע שאנחנו בישראל עושים מספר צעדים כדי להתגבר על הקושי הזה. ועדת מימון בראשות יעקב קטן יצרה מספר דרכים חדשות לגיוס כסף שמיועד לאשראי בענף. אני יודע שכרגע כבר נחתמו הסכמים בין שתי חברות שאינן בנקים, שיעניקו אשראי לתעשייה דרך אחד הבנקים שכבר עובדים במערכת. מלבד זה, יש לנו יוזמות להביא גורמים נוספים, חברות ביטוח, קרנות הון שונות וכך הלאה, שיעניקו מימון חוץ-בנקאי לענף היהלומים. יש לנו כבר משא ומתן עם בנק בעולם, בנק וחצי גם בארץ, ככה שלא הרמנו ידיים מהבאת בנקים נוספים למערכת. במאמר לא מוסגר, מאמר פתוח אני אגיד לך, שהבנקים שעובדים במערכת, משמע בנק גוד, בנק דיסקונט, בנק מזרחי, הבנק הבינלאומי, First State Bank of India, כולם מביעים אמון מלא בענף היהלומים הישראלי, והראיה, הם רוצים להרחיב את מסגרות האשראי. ככה שאני חושב שהמשבר קיים, אבל אנחנו מתמודדים איתו בצורה הטובה ביותר האפשרית כרגע. תוכל להתייחס בבקשה לנושא התעודות הגמולוגיות, ובמיוחד לנושא של EGL? הנושא עלה לאחרונה בכותרות דרך הקמפיין שמר מרטין רפפורט פתח בו כנגד המעבדות, בעיקר נגד EGL. הכוונה שלו טובה, הכוונה של רפורט טובה, לצמצם את הפערים בין המעבדות השונות, כדי שהציבור לא יאבד אמון בענף היהלומים בכלל ובתיעוד של בענף בפרט. הדרך לדעתי היא, כמו פעמים אחרות שאדון מרטין רפפורט עובד, מאוד מאוד אמוציונלית ובלי מחשבה עד הסוף על הענף. מה הכוונתי? אני חושב שהמטרה
היא מטרה ראויה. באמת, השוואת הגריידינג של המעבדות שפועלות בענף, שיהיה איחוד של הגריידינג, זה טוב, זה דבר בריא לכולנו, בטח לציבור בחוץ שקונה את היהלומים. אבל לא כל דבר עושים משיטת הבום, זבנג וגמרנו. אפשר לנהל דיאלוג, אפשר לא מהיום להיום להכריז, אני מוריד מהרפנט את כל ה-EGL'ים. צריך לעשות את זה בצורה הרבה יותר עדינה. מה אני מתכוון? אני משוכנע שגם ה-EGL, שרואים היום את המשמעות של הורדתם מרפנט וכך הלאה, וכל ההודעות שיוצאות כנגדם, מעוניינים לשתף פעולה, ואני יודע את זה כעובדה, הם מעוניינים לשתף פעולה. צריך לשבת איתם. אם הרפורט רוצה לקחת חלק בזה, בבקשה, והזמנו אותו כבר לעשות כך, והוא הביע נכונות. לעשות בהידברות דברים שקשה מאוד להגיע אליהם בצורת זבנג וגמרנו. אני משוכנע שבעזרת השיחות הנכונות ניתן להגיע עם EGL, גם עם EGL, למצב שונה, שבו התיעוד שלהם יתקרב בהחלט לרמה של ה-GIA, וכך נוכל לפתור את הבעיה, לא בשיטת האלימינציה, לסלק אותה מערכת, אלא בשיטת הכנסתם לתוך המערכת המקובלת של הגריידינג בענף היהלומים. ניתן, צריך טיפה סבלנות ואורך רוח. אנחנו לקראת סוף שנת 2014. מה התוכניות שלך לקראת שנת 2015? יש 3 פרמטרים שאנחנו צריכים להתרכז בהם. הדבר הראשון והדחוף ביותר זה פתרון די יסודי של משבר המיסוי שאנחנו נכחנו בו בשנתיים האחרונות. אנחנו במשא ומתן מתמשך עם רשות המיסים. אנחנו ערב חתימה על חוזה ענפי, הסכם ענפי, שיביא רגולציה של הענף לשקט תעשייתי, עם הסדרים חדשים, הסדרים שענף היהלומים יצטרך לחיות איתם, להערכתי הסדרים מאוד חיוביים. הדבר הראשני זה מה שדנו לפני דקה, עניין הבנקאות. אני גם חושב שצריך להעמיק את הפעילות בעניין הזה בשנת 2015, כדי להרחיב את מסגרת האשראי לענף שלנו, דבר מאוד מאוד חשוב. והפרמטר השלישי, עניין הייצור. אני מאז ומתמיד אמרתי שללא ייצור משמעותי, ייצור, קודם כל, וייצור משמעותי, בענף בארץ, אין שום הצדקה לקיום ענף בארץ. רק כענף שעוסק בסחר זה נחמד מאוד, לא מספיק. לכן אנחנו בימים האלה נפתח בצורה עוד לא פורמלית, אבל כבר התחיל לעבוד, מפעל השירות שלנו שאנחנו פתחנו ביוזמתו של יורם דבש, יו"ר ועדת תעשייה וייצוא, בגיבוי ההנהלה כולה ושלי כמובן. המפעל הזה כבר מאכלס 10 פועלים, ונוסף לזה, אנחנו מאמנים שם דור המשך לפועלים, כי כמו שאת יודעת, הדור הממוצע של הפועל בתעשייה הישראלית הוא לא צעיר. אנחנו דואגים שיכנסו עכשיו חיילים משוחררים, אנשים מהמגזר החרדי, אנשים עם רצון, עם מוטיבציה, עם כישרון, מאמנים אותם עכשיו בסיוע ממשלתי גם כן. מאמנים אותם כפועלי העתיד בענף היהלומים, ככה שאנחנו הולכים לחזק גם על ידי המפעל, גם על ידי דור המשך, גם על ידי טכנולוגיה שאנחנו מעניקים בתוך המפעל, החבר'ה שיהיו שם. אנחנו נותנים אפשרות חדשה לגמרי, אופק חדש, ייצורי לענף הזה, וזו רק המילה הראשונה. אני בטוח, אני כבר רואה שהמפעל מצליח, זו רק המילה הראשונה. אנחנו מתכוונים בסיוע המכון, ההתאחדות, הבורסה, יש כאן שיתוף פעולה פורה, מלא וטוב מאוד בין 3 הגופים. אנחנו עומדים לפתוח מפעלים נוספים, ככה שאת שואלת אותי מה 2015, בעיניי, קודם כל, העמקת הייצור בארץ, ואנחנו נוקטים בצעדים הנכונים, לקראת זה אני משוכנע שאנחנו הולכים בכיוון הנכון. תודה רבה לך, שמואל. תודה רבה לך.